לבנון בלחץ פסיכולוגי אדיר, פאניקה בכל רחבי לבנון. בחיזבאללה בעיקר החשש הכבד הוא מהפאניקה הזו שכבר מביאה לתנועת תושבים צפונה. אלפים של תושבים עוזבים את לבנון כבר מיום שישי, בעיקר היום, מספר העקורים מבתיהם בין 130 ל-150 ברגע זה, 182 הרוגים לפי משרד הבריאות, 720 פצועים, 3,100 בתים נפגעו היום בלבנון, אש כבדה על כל החלקים, על הבקעה, גם המערבי, גם המזרחי, גם על דרום לבנון, מרחב צידון על פי ידי ראייה ריק מתושבים, המרחב הכפרי של צידון, זה באמת גל חסר תקדים. נוסיף לזה אמיר, 52 הרוגים נכון להבוקר מהפעולה בדחיה. אם אתה רוצה להבין איך נראית מדינה בפאניקה, כאמור מרחב צידון ריק לחלוטין, מיום וב תושבים ישנים במכוניות, עזבו את הדחיה, עזבו את הדרום, הלכו צפונה, כבר מדווחים על מחסור בבתים להזכיר בצפון, עד כדי כך המצב לחוץ. גם בבעלבק, שם נפתחו בתים חינם לארח את הדרומיים, כעת הפאניקה בדרך לבעלבק, על פי דני אגרי, תת-אלוף אגרי, עד שעה 5, גם בבעלבק צריכים לעזוב את המקום. אני אומר לך, יש כבר תוכנית פינוי של חיזבאללה לפנות ממחוז בעלבק עד 90 אלף איש. 80 אלף שיחות טלפון התקיימו היום, התקבלו היום במטות החירום השונים בדרום לבנון, נהגי מוניות עמוסים לעייפה. יש מחסור, אמרתי, בדירות. משרד החוץ הלבנוני מכחיש ידיעות כאילו הוא הורה לפנות את העובדים שלו. יוניפיל התבקשה או ביקשה מעובדי האזרחיים לנסוע צפונה עד מעבר לליטני. אין לימודים בלבנון, לא בדחיה, לא בבקעה וגם לא באזורים נוספים. ברוך, אבל היקף הנפגעים שם בלבנון מלמד עד כמה חיזבאללה ניצל, תת אלוף אגרי דיבר היום על 20 השנים האחרונות, חיזבאללה פשוט תמיע את אותם, שוב, ראינו את אותה דוגמה של טיל שיוט היום, כן? אותו מבנה שבאחד הצדדים שלו יש פתח יציאה לאותו טיל שיוט, וכל זה קורה בתוך כפר לבנוני. כן, זאת מציאות שאנחנו כבר מכירים, המונח שמורות טבע, אותם מרחבי מחייה של אנשי החיזבאללה, שלעיתים קרובות הן גם במרחק של עשרות או מאות מטרים מהבתים.